במגמה שלי, מדעי הרפואה, אנחנו לומדים איך להציל חיים, הצצה לעולם הרפואה ולתת לנו כיוון למה אנחנו רוצות לעשות בעתיד. ואני יכולה להגיד לכם שמהתוכנית הזאת יצא לי רק טוב. יצאתי עם ביטחון עצמי, עם שיתוף פעולה, עם חברות, עם חוויה מטורפת. במגמה הזו אנחנו לומדים הרבה על התחבורה שעכשיו נכנסת לשוק, על הרכבים החשמליים. זה בכללי עולם שמאוד מדבר אליי, ואני מרגיש שהמגמה הזו יכולה להתאים להרבה מאוד אנשים שמרגישים גם ככה. באמת בבית ספר אנחנו לומדים הרבה ערכים, כאילו להתנדב, לעזור לזולת, לתת כמה שיותר מעצמך לאחר, ואנחנו לומדים גם כמה אתה מקבל ברגע שאתה נותן. כשאני התחלתי לשחק כדורגל לא הייתי ממש טוב, ומתי שהתחלתי להתאמן עם הבית ספר הזה עזר לי ממש. פה זה רק עבודת צוות, בלי שיתוף פעולה אין ניצחונות. אנחנו פה מנסים לחנך את הילדים לתרומה לקהילה, מתוך הבנה שילד שנותן, ילד שתורם, בסופו של דבר מקבל חזרה, הוא גם לומד להעריך את מה שהוא מקבל. בבית ספר שלנו זה לא בית ספר שרק תכתוב ותעתיק חומר מהלוח, זה בית ספר שאתה בו מוכן לחיים. אתה לומד כבר מגיל קטן מי אני, מה אני אוהב, מה אני רוצה לעסוק, מה אני רוצה להיות שאני אהיה גדול, וכולנו סובבים את התלמיד כדי שיצליח מכל הבחינות. ממר"ם זאת כיתה שהסתיירת. אנחנו הבית ספר היחיד הדתי שבעצם מקדם את התחום של 8200, כיתת ממר"ם, ונותן בעצם את הזכויות לעתיד לילדים להתקבל לצבא בתחום של המודיעין. בית ספר עבר שינוי מדהים בשנים האחרונות בכל ההיבטים. מתמטיקה 4-5 יחידות לימוד, הגענו למעל 50%. קבוצות קטנות, יחס אישי מיוחד, חם, אוהב, קורסים שמביאים ליצירתיות אישית, שמביאים לדמיון, שמביאים את הילד לחשוב חשיבה מסדר גבוה. הדבר הזה מעורר את הילד לצמיחה אדירה, ואנו מבטיחים להם שילד שילמד במקיף ב' יוכל להגיע הכי רחוק שאפשר, ברוח, בערכים ובלמידה.